נמצא איתנו טרזן, שהיה במאה ואחת, ואחרי זה הקים את צבא דרום לבנון, והקים את מדינת דרום סודן. אחר כך הוא ייתן פרטים מדויקים. דרום סודן. דרום סודן, אני אומר דרום לבנון, דרום סודן, נכון? ואני רוצה משהו ככה לפתוח, לשאול על הקשר ביני לבין המאה ואחת. אבל מה השם שלו אומר? דוד בן עוזיאל. זה רק משרד הפנים. אז ככה, ב-1960 עשו אותי להיסטוריון של הצנחנים, עוד בשירות חובה, וכשסיימתי את החובה, אז במילואים גם הייתי היסטוריון של הצנחנים, וגם בתפקידי כחובש קרבי במלחמות. אחרי שהסתיימה מלחמת ששת הימים, ואז דעתי על ששת הימים היא לא כמו היום, אבל אז חשבתי שזה איזה מין שיא היעילות ושיא ההצלחה, אז התחלתי לחשוב מה הביא אותנו לששת הימים, ובמובן מסוים אפילו המחשבות האלה היו די נכונות. ואז התחלתי, אפשר להגיד, לחקור את השורשים של מלחמת ששת הימים, עם כל החומר שגם היה לי מזה שחקרתי את ההיסטוריה של הצנחנים, וברור את המאה ואחת, וראיתי את אריק שרון, וראיתי מסמכים והכל, ואז פרסמתי את הספר שלי, מלחמות הצנחנים, זה לא זה, זה כבר הספר השני. עכשיו צריך להודות, וטרזן אמנם לא היה לי קשר איתו אז, אחר כך התפתח הקשר האישי, שאנשי המאה ואחד מאוד לא היו מרוצים. ולא רק אנשי המאה ואחד לא היו מרוצים, גם הספר לא היה רק על המאה ואחד, הספר היה על הצנחנים בכלל, וגם הצנחנים מאוד לא היו מרוצים. והיו לזה כל מיני בעיות, לא אכנס לזה, אפילו החבר של טרזן מאיר הרציון היה אצלי בבית, לא הייתי בדיוק, עמד להורי אשתי, אמר להורי אשתי שאם אני אוציא את הספר הוא יחסל אותי, מחסל, אפשר להגיד מקצועי, אבל בסדר, אוקיי, הרגיעו אותו, לא אני הרגעתי אותו. זה כבוד, זה כבוד גדול שהוא יחסל אותך, לא תסבול הרבה. הוא הלך לדודי והלך לאריק, אמרו לו, יושב בשקט, זה לא הבדואים, אתה לא יכול פה יותר מדי להשתולל. באופן כללי, בינתיים יותר נכנסתי לעניינים ויותר חקרתי ופיתחתי תובנות ושב, שלם קודם, שלם. שלם ושב. תמיד טוב להגיע קצת קודם. פיתחתי תובנות ואת התובנות האלה אני הכנסתי על המאה ואחת בספר הזה שנמצא פה שאפשר לרכוש אותו רק 25 שקלים אחד, אז כדאי לכם לנצל את ההזדמנות עם הקדשה אישית. ואז הגעתי למסקנה שאותה אני גם עליה מדבר מדי פעם וכותב, שהמאה ואחד עשו את המהפכה היחידה בתולדות צה"ל. מלחמת העצמאות, הגענו לשם לא מוכנים ותפקדנו לא טוב. אבל למזלנו, ערבים תפקדו עוד פחות טוב, אז יחסית למה שהיו ערבים, היינו עובדה, בסוף יצאנו בסדר, אבל עם מחיר גבוה מאוד. אחרי מלחמת העצמאות, צה"ל יידרדר לגמרי, עוד הרבה יותר גרוע מלחמת העצמאות. וזה הפרשה הידועה ביותר, היא פרשת תל מוטילה, ולידנה ופלמה וכל מיני כאלה. ובאמת הייתה איזה מין תחושה שהקימו מדינה ו... זה ייגמר אוטוטו, כי היהודים לא מסוגלים באמת ל... ואז הגיע המאה ואחד. כל הסיפור של המאה ואחד, שתשמעו במפורט מטרזן, ואולי גם כיוונים אחרים, אולי גם יפרי חלק מהדברים שאני אומר, אני לא בטוח, כי היום דיברנו בטלפון והסכמנו. אז כל המאה ואחד זה 4 חודשים, בסך הכל. אומנם היה קצת הקדמה לפני זה, ביוני שם, שעשו איזה פשיטה על נביא סמואל, אבל זאת לא מאה ואחד, זה הקדמה למאה ואחד. אבל מאוגוסט ועד אוגוסט עד ינואר. וה-101 זה היחידה הראשונה בתולדות צה"ל אחרי מלחמת העצמאות שהיא ביצעה פעולות בשטח אויב. כל היחידות הקודמות עברו וחזרו ואת המשימה לא ביצעו. מכל מיני סיבות וכל מיני תירוצים ואחר כך אמרו אבל היה ככה והיה ככה אבל את המשימה לא ביצעו. ובאה יחידה 101 וביצעה את כל המשימות, ובעצם קבעה את הנורמה שאת המשימות צריך לבצע.
והנורמה הזאת של המשימות צריך לבצע, שוב, אני לא, אתכן עכשיו, אני לא אתן הרצאה ל-101, למרות שאני מדי פעם מרצה, זה הגיע לסיאו במלחמת יום, ששת הימים. זאת אומרת, מלחמת ששת הימים, אפשר להגיד, בוצעו המשימות עוד פלוס ביצוע יתר, גם אולי ככה קצת במובן הרוח ה-101, לא תמיד מילוי הפקודה בדיוק, אלא קצת מילוי יתר, ובאמת בזמן ה-101, אריק שרון הוא עמד למשפט, והשופט שלו היה חיים בר-לב, וכשבית המשפט קיים דיונים, אריק היה בפעולות, כל הדברים האלה זה מבוא גם לסכסוכים של מלחמת יום הכיפורים, אבל זה פחות מעניין. מה שמעניין לסיכום, שהמהפכה, הייתי אומר, הטקטית, הביצועית של צה"ל, שאין שום חוכמות, את המשימה צריך בכל מקרה לבצע, ביצוע עשו ה-101, וזה כאמור הגיע לסיאו במלחמת יום הכיפורים, במלחמת ששת הימים. אבל בצבא יש לא רק טקטיקה, יש גם אופרציה, זאת אומרת ניהול מערכות, ויש אסטרטגיה שזה ניהול המלחמה. וזה, המהפכה הזאת לא קרתה. וגם אין מה לצפות שה-101 יחולל מהפכה כזאת. זאת אומרת, גם אנשים שהיו ב-101, והבולט ביותר זה אריק שרון, שהוא האב המייסד, שהם הגיעו לדרגה של ראשי צה"ל שיכלו לעשות את הדברים האלה, בסופו של דבר לא עשו. ואני באופן אישי, כיוון שהייתי עם אריק שרון ביחסים, אני הייתי אומר קרובים מאוד, שיכולים להגיד אנשים, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. חבר'ה, אריק שרון בא אליי, כשהיה לו משפט בארצות הברית נגד הטיים מגזין, וביקש ממני שאני אסע לארצות הברית להיות עד מומחה מטעם ההגנה, מטעם התביעה של אריק שרון. אז תסכימו איתי, למי עוד הוא פנה? מי עוד היה שם? הייתי רק אני, עד מומחה יחיד היה. זה נותן לכם אינדיקציה שהייתי בקשר טוב עם אריק שרון, יותר טוב מטוב, לא במובן הזה שאכלנו יחד. אתם רואים, מצבי שונה מהמצב של אריק שרון. לא אכלנו יחד ולא בילינו יחד, אני בכלל לא מבלה. זה הבילוי שלי פה, בסדנה. אין לי בילויים. אבל היה לנו קשר טוב מאוד. ואני ניסיתי להפעיל את אריק שרון, מקרה זה לא אותי, אלא אני אותו, שהוא יעשה מהפכה אופרטיבית ואסטרטגית במערכת הביטחון, ולהגיד לכם מה, הוא קיבל את זה. ושלח אליי את עומרי, ועומרי חי, אפשר לשאול אותם כן או לא. והיו עומרי ואני, היה לנו בבית שלי דיונים, כמה דיונים, וקיבלנו כבר החלטות וחברים. עומרי גם היה חבר כנסת, הוא גם היה בית סוהר, אבל זה לא קשור לעניין. היה חבר כנסת. זה משלים את החבר כנסת. משלים, כן. אבל העיקר, שיש כל מיני טענות שעומרי היה, כשאריק היה ראש ממשלה, האיש הכי קרוב אליו, והכי הפעיל חלק מהדברים, והגענו ממש להבנה שצריך לעשות, ואם הסכמתי עם עומרי, אני הייתי אומר צריך להניח שאריק שרון קיבל אינפורמציה וידע על מה הולך. ומה דפק את כל העניין? דפק את כל העניין חומת מגן. פרצה חומת מגן, עומרי שהיה בשלדג, מיד רץ לשלדג, אני לא יודע מה הוא עשה, אבל רץ לשלדג. קצין נמצאים. כן, וכל העסק נגמר, ולצערי עוד אנחנו מחכים למהפכה. אז עכשיו כמה מילים, תמיד יש כאלה שבאים פעם ראשונה. אנחנו עושים פה פעם בחודש סדנה. הסדנה היא, אם אפשר לומר, סדנה של מתעניינים מאוד ומומחים. יש פה גם מומחים, יש פה גם מתעניינים. לכן אנחנו גם לא כך רוצים שיהיו הרבה, למרות שזה פתוח, כל מי שרוצה בא, אבל לא באים יותר מדי. אבל אנחנו מצלמים את הכל בווידאו, ועורכים את זה, ומעלים את זה ליוטיוב. ועד היום, באתר הזה, ביוטיוב, כל אחד יכול לראות, ששם נמצאים הסרטים של הסדנה, בינתיים בכל העולם זה הופץ ל-190,000. חבר'ה, רואים את זה. ויש גם אפשרות לדעת מאיפה, גם בסין, וגם ברוסיה, וגם בארצות הברית, וכמובן גם בישראל, הדברים האלה נראים. וטוב, אתם יודעים, אני אומר לסיכום, אז אני אתן לכם עוד דבר אחד קטן, קטן, קטן. לפני כמה זמן התקשרה אליי קצינת החינוך של האוגדה בעזה, ואמרה לי את הדברים הכי מדהימים ששמעתי, הכי משמחים גם ששמעתי על ההתפתחויות שקורות בצה"ל.
תשמע, אנחנו נמצאים בעזה במין מערך של הגנה. אבל כל האימונים שלנו היו אימונים של התקפה. וכל נושא ההגנה לא ברור לנו מה זה ומי זה. אז יש לנו קצין האגם של האוגדה, הוא נומץ. מה שמו? הוא שבצהל היה איזה מין מומחה עמידרור. קצין המבצעים שלנו הוא עמידרור, הבן של עמידרור, אבל לא יעקב עמידרור. בן של בני. של בני עמידרור. אז אנחנו אמרנו לבן של בני עמידרור, תביא את אבא שלך שהוא היה ידוע, והיו רעיונות כמה הוא מומחה וכמה פה, והוא חינך את כל הרמטכ"לים וכו' וכו'. כך שאני קורא את זה, אני נבהל בכלל איך אני יכול לחיות שיש אדם כזה. אז אמרו לו, תביא, אז מה אמר להם הבן של בני עמידרור? אבא שלי יכול לבוא לספר לכם סיפורים, אבל אם אתה רוצים משהו רציני, קחו את אורי מילשטיין. תלכו ליוטיוב, תראו את הסדנאות, ומהסדנאות תפיקו לקח. זה שוב מלמד אתכם שלסדנאות האלה המצומצמות, אבל האיכותיות, יש השפעה גדולה. תרזן, מומחים לרשותך. לפני שאני אתחיל, נשאלה שאלה מאיפה הכיוון. אז הכיוון הזה מגיל 14, הצלתי חבר בטבילה, וכל גיל 14 זה גיל שעוד... התגייסתי לצה"ל ב-1952, כשחוויתי את צה"ל של אחרי מלחמת יום העצמאות, ומה שאורי אמר, אז כשאני בהרצאות, שני אנשים מקפיד להיות מעודן. ואני אומר את זה מסיבה אחת, זה כל ביקורת יכולה להישמע כביקורת על הלוחמים שהיו במלחמת העצמאות, וזה מסוכן. ולכן הביקורת, אם אני לומד, אם אני משמיע דברי ביקורת, אני חושב שאחרי מלחמת העצמאות, עם כל העלייה שהייתה, מפקדים, חברי קיבוצים חזרו לקיבוצים, הפלמ"ח פורק, האווירה היא קצת שונה וצריך לקבוע איזה צבא הולך להיות. ממש להתחיל לקבוע מול מי האויב שלך ומול איזה כוחות אתה הולך להילחם נגד גדודים, חטיבות, עוד אין עובדות, מה יהיה אופיו של הצבא, מי יהיו המפקדים. זאת אומרת, יש כאן כמה שנים של שפל מהבחינה הזו. והערבים שעזבו מרצועת עזה, מהגדה, כל אותם אנשים שעזבו את הכפרים שלהם, חזרו לכפרים, בהתחלה להוציא אולי דברים שהם השאירו, אבל בשלב לא יותר מדי מאוחר, הם חזרו עם נשק, וכל ההסתגלות ברורה לכם. ויש לי הרושם שבעצם לא צה"ל החליט איך הוא הולך להיבנות, אלא ההסתננות קבעה, אני חושב, לצה"ל את צורת הבנייה שלו בשלבים הראשונים. ובכל זאת, כל העולים שהגיעו נשלחו להקים מושבים מפוזרים בכל הארץ, זה מוכר לכם. אנשים שבאו ממדינות שאף פעם לא החזיקו נשק, שלא התמודדו עם מצבים כאלה, והנה הם עומדים במקומות והם לא יודעים מה לעשות עם עצמם. וצה"ל, גולני, גבעתי, נחל, אני אבקר רגע לנחל. הנחל זה פשוט היה כל גרעיני ההתיישבות. עברו קירונות וחזרו לכל מיני קיבוצים. כלומר, לקחת חומר אדם מצוין, העברת לו חודשיים וחצי אימון ושלחת אותו הביתה. וזה פשוט היה חומר אדם מצוין, ובזבזת אותו. והיה עוד דבר מקובל בהכשרות, שיש אחוזים. על כל 10 אנשים בגרעין שולחים אחד לאחוזים. האחוזים זה קורס מקים, עוד קצת, לשרת את כל השירות המלא. אני נשלחתי לקורס מקים כזה, והעברתי את הביקורת שהייתה לי על ההתעללות שהייתה אז, מעבר למשמעת מים, דברים שלא צריכים לעשות, לא בוודאי שלא בצבא. אתה יכול להקשיח אנשים, אל תתעלל בהם. ואז יום אחד מגיע סמל לבית דרס, מכנסיים קצרים, תראו, צה"ל של שנות ה-50 היה צבא בריטי. צבא בריטי בכל המובנים, גם בתלבושת שלו. ולראות מישהו בצה"ל עם מכנסיים קצרים וחולצה עם שרוולים קצרים,
זה לא צהל. ונעליים, נעליים עם סוליות קרפ, שלוש קרבי, בלי מסמרים למטה, זה, אני נשמע לכם מצחיק, לא. ועם טוניגן, מי ראה טוניגן? ו... סטנים. ואז הולך סמל הר ציון, מגיע לגייס מתנדבים ליחידה מיוחדת שמוקמת. וחברו הטוב, קאצ'ה, היינו אחד באותו גרעין, בא אליי ואומר לי בלחש, באמצע היום, אף אחד לא שומע, הוא לוחש לי, תשמע, מקימים יחידה מיוחדת ומחסים מתנדבים. לקחתי חתיכת נייר שהייתה, כתבתי, אני רב תוראי מספר אישי וכל השאר מתנדב לכל מה שיטילו עליי. אמרתי, רק תן את זה להר ציון שיעביר את זה הלאה. הר ציון קיבל את זה, העבירו את זה, אבל מפקד בסיס הנחל הזה של קורס מקים מנע ממני לעבור ל-101, אל תדאגו. עכשיו אני רוצה רק לחזור אחורנית ולקרוא לכם כמה שורות, מה כותב משה דיין בספר שלו, אבני דרך, על צה"ל שהוא קיבל. אל תתמוטטו. רמת החיילים המוקצים לחיל הרגלים היא מהנמוכות ביותר בצה"ל. מצילים לפקודים חיילים שהם בגדר בעיות משמעת, מהשני חשיש, פושעים וגנבים, בוגרי בתי סוהר, רועי זונות וכיוצא בזה נשלחים לפעמים בתור תגבורת הגדודים. משה דיין. רבים ממקרי הפרת משמעת נפקדים ועריקים, תוצאה של טיפול לקוי או חוסר טיפול. רמת הקצינים הזוטרים נמוכה. רמת הכליאה למטרה והיחידות נמוכה ביותר. יש מחסור בצלפים, בחבלנים ובסיירים. גם יחידותינו המובחרות שנועדו לפעולות מיוחדות, כמו גדוד הצנחנים, הראו אוזלת יד נבישה. האויב שפעלו נגדו יחידותינו לא היה צבא סדיר, מאומן ומצויד, אלא המשמר הלאומי, כלומר ערביי הכפר ששמרו על יישוביהם. רבות מהפעולות שלנו נסתיימו בכישלון. יש לך שאפשר להוריד קצת את הפוליום? תראו, גדוד הצנחנים זה גדוד שגויס התחיל ב-1951. המפקד שלו, יהודה הררי, שהיה קצין מצוין במלחמת העולם השנייה, קיבל גדוד שהוא לא ידע מה עושה איתו. כלומר, הראייה שלו הייתה, אנחנו נצלח מעבר לקווים, וכשתצלח מעבר לקווים, האם אימנת את החיילים שלך כמו שצריך? מה זה נצלח מעבר לקווים? מישהו הבטיח לך את הדבר הזה? אתה מסוגל כאן, בתוך השטח, לא מעבר לקווים לתפקד? לא. כך שזה היה גדוד מצוחצח להפקד, אבל לא מסוגל לבצע. ודיין יורד עליהם רצח פה. והוא מציין, אני לא רוצה פשוט כאן להתמקד, אבל הוא נותן מקומות ותאריכים, ושתי פלוגות בפיקוד מג"ד יוצאים לכפר די קרוב כאן מעבר לגבול, ובמקום לבצע מה שהם צריכים, הם הורגים פרה, ירו בעדר, השאירו חייל הרוג, הירדנים החזירו אותם, הם לא ידעו שהם השאירו חייל הרוג. זה הייתה רמת היכולת. דיין אומר, מנוי וגמור היה עם מי לשים קץ לתוצאותיהם המחפירות של הקרבות בין יחידותינו לערבים ולאדישות פיקוד צה"ל המשלים בכל סולם דרגותיו עם הכישלונות הביזיוניים והתירוצים התפילים שלא יכולנו. איך ננצח את הצבאות הערביים הסדירים אם חיילינו נסוגים מפני הפלאחים מן המשמר הלאומי? וכאן תופעה שדיברתי על זה עם יורי היום, ואני לא רוצה להעביר ביקורת כי אני הרבה זמן לא בשירות וזה יהיה לא נכון, אבל בתוקף תופעות של מפקדים היושבים במטה קדמי במרכאות ובמכשיר האחות כביכול מנהלים את הקרב. אוקיי, ואני כאן מסיים במה שדיין רואה. בשורש החידלון הנוכחי ראיתי שלושה גורמים: הירתעותם של החיילים הצריכים להסתכן בגופם כדי למלא את משימתם,
תפקידם ובמקומם של מפקדי היחידות בעת קרב, וגישתו העקרונית של המטכ"ל לעניין זה. אלה שלוש הנקודות שדיין עומד לטפל. מפקד חטיבת ירושלים הולך לבן גוריון ואומר, צריך להקים יחידה מיוחדת כי היחידות הקיימות, גולני, גבעתי, נחל, לא מסוגלים לבצע. ובן גוריון אומר לדיין את מה שמפקד חטיבת ירושלים מציע, ודיין מסרב. והייתה לו סיבה, מכיוון שאנשים לא יודעים על זה, אורי היסטוריון יודע, הוקמה יחידה בשם סיירת 30. אבל סיירת 30, לא, זה לא המשימות שהוטלו על 101. הם היו צריכים להיות בדרום בדגש, למנוע חדירות נדמה לי, וזה נכשל. איש לא התייחס אליהם. אני חושב שגם המפקדים שלהם לא הבינו מה רוצים להם. אני אומר את זה כיוון שכשראיתי את אריק, אני יכול, אם אריק הוא הציר, הצרכן, הצפון, אז אני יכול לפי זה לבוא ולומר. אמרו להם, תרדו מהמסעית ותזחלו. בסדר, מה לומדים מזחילה? זכלנו, מה עוד? כך שזה פורק. דיין זכר שהייתה יחידה כזו והיא לא הייתה מוצלחת. אז הוא בהתחלה סירב, ובן גוריון לחץ. ואז מקימים יחידה. פקודת ההקמה של היחידה, ב-5 לאוגוסט 53, תוקם יחידה שתיקרא יחידה 101. שאלו אותי מה זה 101 ואיפה זה בא. אז תראו, יש שתי אפשרויות. אחת, על שם, אולי, על שם הכוח המשולב בריטי-אתיופי במלחמת העולם השנייה, שווינגייט פיקד עליה. זה היה נקרא חיל המשלוח. ואמרו שגנדי נתן את זה אולי על שם עובדת הצנחנים האמריקאית. ייעוד היחידה, הגדירו, ביצוע פעולות תגובה מיוחדות מעבר לגבולות. בשלב הקמתה תמנה היחידה 50 איש, כולל הצוות הלוגיסטי. נשקע בלתי סטנדרטי, שזה לא נשק צה"לי. פועלים ללא מדי צה"ל, בבגדים אזרחיים. בית חרושת עטה עבד שעות נוספות. המשמעות שלא חלים על הלוחמים, האמנה להגנה של שבויי מלחמה. אתה לא חייל, אתה הולך עם בגדים אזרחיים, בלי דיסקיות, אתה מענה. טוב, הסיבות מדוע צריך להקים את היחידה, אמרנו. ב-1953, הכוח המבצעי הפעיל של צה"ל מונה 35 לוחמים. מי שעובר את הגבול, זה הכוח המבצעי של כל צה"ל הגדול, זה 35 איש. תחשבו על זה. מה זה, מה הן פעולות תגובה מיוחדות, כפי שנאמר הגדיר? לא ניתן להעניש את המפגע עצמו, מכיוון שאיננו יודעים מי הוא. אבל אפשר להעניש מדינה את המדינה שממנה הוא יצא. וזו הייתה התפיסה, אנחנו לא מחפשים את זה שאתמול נניח בו קשר, אנחנו לא יודעים מי הוא. האם אנחנו, כמה שאני קורא לכם פה, שנים אחרי, ניסיתי להיות אריק שרון. אומרת, להיכנס לראש ולנסות להבין את צורת החשיבה שלו. וגם לשאול את עצמי שאלות, אני עכשיו מפקד היחידה הזו, והמטכ"ל כך מנחית, איך אני מבין את הדברים, מה אני עושה? האם אנחנו אמורים להשיג הרתעה? איך חוליה של 5 אנשים משיגה הרתעה? טענו בחילות של 5 אנשים. אנחנו פועלים בכוחות קטנים מדי כדי להשיג זאת. אולי אנחנו אמורים להראות ליחידות צה"ל שאפשר לחצות גבול, לבצע גם בעומק שטח האויב ולהחדיר ביטחון ביכולתו של צה"ל? כלומר, אני שואל את עצמי שאלות שברור לי מה התשובה. איזה תוכנית אימונים יש להכין? אני אריק שרון, כן? אנחנו פועלים רק בלילה. אנחנו חודרים לכפרים מיושבים ומוגנים. חוליה מונה 5 לוחמים ללא סיוע כלשהו. איזה אפקט היא יכולה להשיג? אני חייב לתת תשובות לשאלות האלה. אין ציוד קשר. לפיכך אין קשר עם המפקדה. המשמעות הישירה היא איכות המפקדים. מה זה אומר? אני עכשיו אפרוט את זה. בצה"ל של 53 היה מכשיר קשר מקוף 10 נדמה לי. הוא שקל 10 קילו. והטווח שלו ללא מיסו נגיד 10 קילומטרים. חוליה של 5 אנשים תסחוב 10 קילו על הגב, כאשר כל גבעה תיצור מיסוך, אז הולכים בלי קשר.
תנסו להגיד בצהל של היום מי משפט כזה. ובצדק לא נכון להגיד את זה, כי לא נכון לתת בלי ציון קשר. אבל מה השלחות? האחריות המוטלת על כתפיו של מפקד חוליה הוא לרוב דרגת סמן, היו ב-101 סגנו של ארקי הסרן, היו עוד שלושה בדרגת סגן, והדבר המדהים, שסיפרתי את זה בכל מיני פעות, לא הבינו את זה, אצל ארקי הדרגה שלך על הכתף בכלל לא, אלא שמשקל, על הכתף, לא על הכתף, הדרגה הצבאית שלך לא, אין לה שום משקל, מה שמשנה אצל ארקי, מה היכולות שלך. אז סמל הר ציון, מפקד על חוליה, וסרן, סגן מפקד, ביחידה ב-101, מפקד על חוליה. ואף אחד לא קופץ לאלה ואומר, אבל אני סרן ואני סגן. לא, לך תתמודד עם הר ציון, גם הוא היה תוראי. כלומר, האחריות המוטלת על כתפיו של מפקד חוליה שהוא לרוב דרגת סמל היא לא רק היכולת להגיע ליד ולבצע, אלא גם להיות בעל יכולת של שיקול דעת של קצין מנוסה לפחות השווה למ"פ. מה הוא עשה בגמר קורס מ"כים בנח"ל? אוקיי, מה עוד רכשת? איזה ניסיון רכשת? ישר מקורס סיירים אתה מגיע ל-101 ואתה נשלח בעבר לגבול עם כל האחריות שישנה. אז תבינו את המשקל שכאן יש למפקד, ואני לא נכנס לדרגה שלו, כי לא זה חשוב. מדוע אני, אריק, בסוגריים, סומך על אנשי שיצליחו לנווט ליד, לחדור ולנוע בשטח אויב ולבצע? אני נותן אחריות גדולה מאוד לשגר את הלוחמים בבניהם של חוסר אפשרות לסייע להם ולחלץ אותם למחיר הצורך. בצהל של 53 אין 669, אין שום דבר שאתם מכירים, אין שום, אין הליקופטרים, אין. חוליה יוצאת, אריק מחכה בשטח, ראיתי את זה בעיניי, לא פעם אחת, יושב, הטבח מרתיח תה עד שהאנשים יחזרו, אין לו קשר עם האנשים. הוא לא יכול, אי אפשר להתקשר אליו, אי אפשר לשאול אותו, שום דבר, להתייעץ איתו, כלום. ברגע שיצאת, נותק הקשר, כל האחריות היא המפקד החוליה. ואריק, יש כאן עוד דבר, תראו, אחריות רב סרן לוקח אחריות ושולח אנשים בתאים והנתונים שאני מספר לכם, וזה אחריות קצומה. אתה לא שולח אותם לקילומטר, אתה שולח גם לחברון, זה היה 23 סרן, אני מדדתי, 24 קילומטרים, כיוון אחד, 4 לוחמים, כך שפה אתה מתחיל, לקלוט מה, אנחנו מדברים, כולנו שמענו ודיברנו על דמות המפקד, ההרצאות האלה רצות דמות המפקד, מי מבין את המשמעות של זה? ואני הבנתי את המשמעות של זה כאשר אתה גם שולח את האנשים שלך. עכשיו, מי אתה הראשון מבחינתנו? שאלו אותי אנשים, תגיד, לא הייתם נאיבים? אמרת לו, כן. כן, בגיל 18 בשעתיים אתה נאיבי. אבל, היו פה שני גורמים נוספים. כיוון שהיו, איך אמרתי, 35 איש, זה הכוח המבצעי של צה"ל. אנחנו חשנו, ברצינות חשנו, שביטחון המדינה על הכתפיים שלנו. זה לא פרזה. זה דבר אחד. הדבר השני, שהוא מאוד משמעותי, כשאני שומע את המילה דמות המפקד, אני יודע למה אני מתכוון. אין לי הסבר למה שאני הולך להגיד. הדמות של אריק, ההשראה שהוא נתן, תראו, הוא לא דוד שלי ואני לא מקבל מזה כסף, ואני לא נאיבי. ההשראה שהאיש הזה נתן ללוחמים. אם אריק שלח, אנחנו אין ספק שנבצע. אני לא יודע להסביר את זה, אבל זו הייתה התחושה. ואף אחד לא פיקפק באפשרות שנבצע. ואף אחד לא אמר, אין לך אבל, אם קורה משהו, אם אחד לתוך חמישה נפצע, אי אפשר לשאול את השאלה הזאת. אם אתם חושבים, מה הייתה התרבושת אישית?
שום דבר מעבר לזה. אין שום סיוע רפואי. אין, אני לא יכול לדעת אם הלוחמים הגיעו ליד, אם הלוחמים ביצעו. עד שלא יחזרו, אני לא יודע. ואני זוכר את הלילה הזה שהחוליה יצאה לחברון לתקוף. אתם מכירים את הסיפור הזה? לא מכירים? כן, כן. להפך, הייתי רוצה שתספר גם פעולות. אני אספר, אספר. כולל פעולות שהיית בה. כן, כן. קודם כל, להביא את האווירה, להביא את הרקע. אחר כך אפשר להביא את הפעולות. תראו, חברון, רצית לספר על חברון. כן, זה כל הצהלי זה כפחות משי. הרי המסתננים נכנסו והרגו אזרחים ופגעו וכל, זה הדבר של לחם חוק שקרה שהיה במדינת ישראל. ואז הוחלט שיבצעים פעולה בפרוור של חברון. היציאה לפעולה, באותו לילה יצאנו שלוש חוליות. החוליה של הר ציון תלך לפרוור של חברון, נראה שהמודיעין נתן שם של מישהו בבית מסוים מאוד, את זה צריך לפעול. חיסון ממוקד, ויוצאים בנתיב הלמדהי, בנתיב הלמדהי, שם היה הריכוז, שם מה שנקרא הפקודה האחרונה וכל השאר, נר ירח שכזה רואים פעם בהרבה זמן, אחרי ישר ושלג, יכולת לראות ל-200 מטרים בלי משקפת. והארציה יוצא עם ארבעה אנשים, ההנחיות, ההוראה של אריק, אם עד חצות, אני לא יודע אם זה של אריק או של המתכן, אבל ההוראה למייל הייתה כזו, אם עד חצות לא ביצעתם, תחזרו. בחצות הם עוד לא הגיעו, ומייל עושה שיחה קיבוץ. הוא אמור שלושה, מי בעד שנמשיך ללכת, והמשיכו ללכת. וכשהם עלו גבוה יותר על ההר, זה כבר היה מכוסה בשלג שהם לא ידעו, כל ההליכה המוסתרת שלהם כבר נגלתה, הם כבר נראו על השלג והתקרבו לתוך הבית. הייתה שם די מאומה לא קטנה, די הרבה אנשים. הגיעו לדלת הברזל, אנחנו אז השתמשנו בלבני חבלה, גם במקום רימוני יד, כדי שלא ניפגע ברסיסים. אנחנו רבע קילו, חצי קילו, היינו מחברים את הפתיל עם כל המערכת הזו, עם איזונים בה, ואתה זורק את זה. שמים את זה על הדלת, זה מתפוצץ, הדלת לא נפתחה. שמו מיטה נוסף, הדלת נפתחה. אני מדבר על חברון, ונכנסים פנימה, פוגעים באיש, ילד, תינוק בוכה בחדר ליד, מאיר אומר לקאצ'ה, לך תרגיע את הילד. אתם מבינים מה שאני אומר לכם? הפעולה, פה הורגים את האיש, הנשים צועקות, לך תרגיע את הילד. תזכירו לי לספר את הסוף של זה. אוקיי, עכשיו צריך לברוח משם. החברונים מוכרים לכולכם, סוגרים על הבית, חמושים. והדרך היחידה לברוח, לצאת מהמקום הזה, כן, אפשר לצאת דרך הסמטאות החסומות ולחסל שם בסיטונות. זה לא הייתה המשימה, להרוג את הרגעי חברון. זהו, זה ספציפי. כלומר, צריך לרוץ דרך חצרות הבתים. הם רצים דרך חצרות הבתים, מסתכלים לאחור, חסר אחד. שמים פיצוץ של רימון יד, אומרים, מי שזרק רימון יד זרק האיש שלנו. ערבי חברון לא יזרקו לנו. חוזרים חזרה לאתר את איתן, ומוצאים אותו קצת המום, וסוחבים אותו חזרה. כשהם יוצאים, רצים כבר בשטח הפתוח, הם רואים לשבעה אנשים רצים לחסום אותם, ירו נדמה רק בראשון, והגיעו חזרה לקראת, כמעט לקראת בוקר, לנתיב הלמדי, מול נתיב הלמדי, בצד הדרומי של הכביש. הם עשו 46 קילומטר באותו לילה. ארבעה אנשים, בלי קשר. בדרך הררית. בדרך הררית שעולה, עלו... עם שלג. עם שלג. עכשיו, אני רק מעריך שכשהמטכ"ל שלנו שמע את זה, המטכ"ל הירדני, המטכ"ל הישראלי, הירדנים, אני מניח שהייתה שם איזושהי מאומה שחתרו לטווח לאומץ, ולא עם יליקופטר, אלא ברגל. מה אמר המטכ"ל הישראלי לא עולה?
אני מניח שזה הייתה אישה. החוליה השנייה של יקלה היא כדרי הסבר ראשון במלחמת העצמאות, בגדוד הקומנדו של משה דיין. איש נהלל, ואנחנו היינו צריכים ללכת לתרגומיה. מה שמו של? הציר הטרקטור והתהפכו. בקיצור, המשימה הייתה לתקוף את מחנה הלגיון בתרקומיה. יש שם מקום שנקרא חיר ודוקס, שם יש מחנה של הלגיון. כיוון שאנחנו הולכים לתקוף מחנה של הלגיון, אנחנו נהיה שישה אנשים. אז אריק צירף את יוסל מנהלל, אנחנו שנינו מאותו הכפר, לא משנה את התפלת זה על יוסל את זבל. זבל נהרג בקשת, גם כסף בן הימי, יוסל הרגל הוא בנהלן. ואנחנו הולכים כשתיסו בעמק האלה ותראו את נושב אדרת מדרום, אז מתחתיו יש ואדי שמוביל דגל ריח מלא, אחרי גשם ובוץ, וכמו שהגענו לממש למעבר הזה של ואדי, כלב נוהם. יש לבחות על הירח ויש נהמה שאתה יודע שזה אנשים. הוצאים לסרקי קומנדו, חיכים בשקט, הכלב נרגע, חזר לאנשיו, הבנו שיש פה מערב. ונכנסנו משהו כמו 4 קילומטרים פנימה, עד דרך סורים, בתי כפר שנמצאים משהו כמו 15 מטרים מהדרך. ואנחנו הולכים על הדרך הזו, אני מניח, די רואים אותנו. ואחרי 4 קילומטרים שאנחנו בדרך למחנה הצבא הזה, פתאום שבט של בדואים שחיים במערות בצד הדרך, לא ראינו. הם יתרעו אותנו, הם יצאו ונעמדו על הטרסה. תבינו את המצב, אנחנו 6 אנשים מסתתרים, זה הטרסה, זה גובה, זה הכי יותר נמוך. והם עומדים ככה, ועומד שבט מסתכל רגע, רק היו מרימים אבנים, כל אחד מהם. חצי לחיצה על ההדק כבר הייתה. מצב לא נורמלי. ויוסלה בעברית בקול רם. אמר, לא צעק, פקד, לא לראות. המשימה היא לא להרוג את האזרחים. לא משנה שאנחנו עומדים במצב הכי מוזר שיכול להיות, ששבט שלם מסתכל עליך, אבל למדתי באותו לילה מה זה שליטה עצמית. הסברתי את זה יותר מאוחר לקצינים וצרכנים. מה זה שליטה עצמית? והבדואים חזרו לבערות ושרקו חמושים. חמושים זה משהו אחר, ירינו, זרקנו רימונייד או משהו, ונפגעו שם כמה אנשים וחזרנו חזרה. דבר שאז עוד לא הייתי מקוייל עד הסוף, רץ כפרי עם רובה, 15 מטר בקושי, ויורה, הכדורים נכנסים מאחוריי לתוך הטיפ, לתוך הזו, ומה שרצתי בראש הוא אזרח, אבל הוא אזרח חמוש, אני בעצם יכול לראות בו, אבל הוא אזרח. ואז אני רץ ליוסל, נותן לו תפיחה על הכתף, ואני אומר לו, תסתכל. הוא לא תחז לך, רצנו בוואדי ועלינו שם, יצאנו מהשטח. תראו, הירדנים הכינו את כל כפרי הגבול, הם הכינו אותם, זה נראה תיל, וממש שומרים חמושים ומשלוקיות ופנסים ורקטות, הכל מאורגן להפליא. חזרנו חזרה, טיפסנו על הגבעה, המערב ראה אותנו, וירק כמו שצריך לעברנו, לא החזרנו אש, באנו לאריק. פה יש סיפור שצריך להבין את התגובות של אריק. ההוראה של אריק שנפגשנו, אומרת, כש-101 התחילה, התארגנה, המפגש הראשון, אריק אמר לנו, בלי כחל וסרק, ביצוע, אתם עולים סיפורים, קר, חם, תיל, שום דבר, ביצעת או לא ביצעת. ומה שלא היה בצהל, שדיברנו עליו, כי לא הייתה דרישה כזו מפקדים. פה זה היה חד משמעי, פטיש בראש,
אם לא נמצאת, ואתה יכול להסביר ולנמק, יקבל. אם הנימוקים פה לא מקובלים, קח את הקידבק לחפש יחידה אחרת. ואני רוצה לראות מישהו ש... שיסולק מיחידה עד גיל 200, הזכירו את זה. הוא לא העיר לנו, כשסיפרנו מה קרה ואיך קרה, אנחנו לא מתאבדים, שולחים, הרי מחנה הליגיון כבר התעורר, כי הם רקטות ומשפוטיות, כל האזור שם תסס, אין סיכוי. כך ששמחנו מאוד שהפעולה בחברון הצליחה, למדנו דבר נוסף. עכשיו, מדברים על פעולות, אני רוצה לדבר על קיביה, גם כן, לקחים. הייתי בחוליה, שאגב, זה עשה את הרעש שלו בצדק, 69 לנשים וילדים, זה לא פשוט. ונחליטה, אני אספר לכם, אני לא הייתי בתוך קיבי עצמה, הייתי בחוליית חסימה, אבל כשנכנסו אנשים, חוליה של 101, ונכנסו אנשים מפלוגת צנחנים, ראו ילד בן 10, שאלו אותו בערבית, הצנחנים של הדור ההוא דיברו ערבית, ואיפה האנשים? והוא אמר, הלכו לבודרוס, לכפר השכן. האנשים שלנו הבינו שכל הכפר עזב את הכפר, זאת אומרת, הבתים ריקים. עכשיו, היה בחור מגן יבט, גרנו באותו חדר, יאיר, כבר נפטר לפני שנה, יאיר היה בתוך קיבל. כשהוא חזרנו מהפעולה, ראיתי שהוא חיבר, היה אפור. שאלתי אותו, יאיר, מה קרה? אז הוא אומר, תשמע, אני הכנסתי צרכה לתוך בית, והייתה שם אישה עם שני ילדים. הגברים ברחו והשאירו את האנשים את הילדים בכפר. ואישה עם שני ילדים, והצרכן בערבית דיבר איתם, תצאי החוצה. והיא סירבה לצאת. היא בצדק סירבה, אני לא מבינה מה קורה, מה היא תעשה בחוץ? הבית הזה נותן איזושהי הגנה. ובזמן שמנסים לשכנע אותה לצאת, החבלנים לא יודעים שיש פה שני חבר'ה מהכוח. הם שמים את הצלב. אז כדי להרוס בתים, היינו עושים צלב מעץ, על כל פינה שלו שמים נגיד קילו, אתה מניח את הצלב הזה על הקיר, מפעיל, והחבלנים צועקים פוצץ. זאת אומרת, החבר'ה שלנו טסו החוצה והקיר הזה התפסק. קצין המודיעין של 101, שלמה גרובר, תוך כדי תנועה בכפר, שמע ילד בוכה מתוך בית, המטען הופעל, הופעל, הוא רץ פנימה לתוך הבית והוציא את הילד. זה סיפור אחד. עכשיו, כשהגענו לכפר, לנעילים, אתם שומעים כמעט כל יום שישי להפגנות שם, התפיסה הייתה כזו, אנחנו ניכנס לכפר, אנחנו צריכים לחסום תקבורת, אנחנו צריכים לעבור את הכפר דרכו ולהגיע לכביש. ואיך אנחנו נשתה באנשי הכפר? אנחנו ניקח מטעני חבלה, כמו שאמרתי, עם אפרונות השייה, 18 דקות, 20 דקות, חצי שעה, ונניח בתוך בין צי הזית, כך שאנחנו בחסות השקט ניכנס פנימה, נגיע לכביש, יש לנו ככה, 10 קילו של לבני חבלה יצוק. יש לנו שני שקים של 20 קילו TNT פתיתים. אנחנו נגיע לכביש ונניח את השקים בצורה כזו, כשתגיע התגבורת של הלגיון, נפעיל את זה, בהנחה שכלי הרכב יתקעו. צפינו יום שלם, היום זה שילת, זה לא היה שם שום דבר, זה שילטה. צפינו יום שלם על המטע הזיתים, בחמש בערב, הנה עוד מטה אנחנו נכנסים, יוצא כפרי עם הגלביה, כובע פלדה בריטי, רובה בריטי על הכתף, זה נראה היה דמות מצחיקה מאוד, אבל הוא בדיוק במקום שאנחנו התכוונו להיכנס. אין מאוחר מדי עכשיו, אנחנו ניכנס דרך שם. ונכנסנו בין המטע הזיתים, ומה שנקרא in no time, אני מסתכל שמאלה, אני שומע דיבור, 1.5 מטר מאיתנו עמדת אבנים.
הפכתי לראש המפקד החוליה על הכתף, ולא אפשר לדבר, וסימנתי לו. הוא, אין כאן תדריכים, הוא פשוט קם, והלך באיזה עיקוף קטן, הגיע בגב של העמדה, ויש שם שלושה. כלומר, רק שניים, ואחד יצא חם. האחד הזה רץ לכפר, תראו, הצעקות, צעקות ההיסטריה שלו, השיער סמר. הוא צעק, מטורף זה, כל הכפר התעורר. אין לכם מה לשים לבני חבלה, כי זה לא משתה באף אחד. ואיך מגיעים לכביש? ואנחנו שומעים את הצעקות, אנחנו לא נגיע לכביש, אלא אם ניכנס באש, והמשימה היא לא להרוג את האזרחים. המשימה היא להניח חסימה, זה הכל. אני מדגיש את זה, כי היו מצבים שיכולת להגיד, המשימה שלי היא להגיע לכביש, אני אגיע לכביש בכל מחיר, מה אכפת לי אם יש פה כפרים, אני ארוג. לא. עובר זמן, איש העצים המאמן חרוד ואני ניגשים זוחלים לפקד החוליה, ואמר לו, תשמע, כל 20 דקות העמדות המאוישות הם שורקים. הם שורקים מעמדה לעמדה. כל 20 דקות, סתכלנו. אנחנו נזחל עם 20 קילו ה-TNT שיש לנו לעמדה שראינו, נפוצץ את הסיפור, ברעש של פיצוץ של 20 קילו, בטח תהיה פה מאומה, בחסות המאומה אנחנו לא רוצים להגיש. הוא עשה בראש בסדר, זכלנו, שמנו את שני הסכים, ויכולנו לברוח 7 מטרים. הייתה טרסה של 7 מטרים, אמרתי, הלילה הזה גמרתי עם השנייה, עם הראייה, ואנחנו מתפרקים פה. המיטה מתפוצץ, שום כדור לא נורא, והם המשיכו את השריקה השקטה שלנו. אם באותו לילה למדתי משהו, למדתי. ובקורס קצינים, הייתי צוער, מדריך בדרגת סרן, אומר לנו שעוזבים מקום בלילה, משאירים מדורה, ומדי פעם יורים כדור. ואני צוער, ואני אומר לו, לא יורים ולא משאירים שום מדורה. והוא סרן, ואני לא מעניתי שהוא סרן, ואני אומר לו, לא משאירים ולא יורים ולא משאירים ולא יורים, והוא מסתכל על החצוף הזה, תגיד מה שאתה רוצה, זה לא משנה מה שתגיד. החוויה הזו, הרבה הערכה לאנשים האלה שלא איבדו את השליטה שלהם. אז גם זה היה. ובאנו והסברנו מה כאן קרה, ולא, אריק לא לקח אותנו, לא חיזר אותנו למקומות אחרים. אני רוצה, יש לכם שאלות על כאן? לא, אחר כך ישאלו. גמור את שלך ואחר כך ישאלו. אני כאן כתבתי כך, אז אין לנו שום סיוע, אין חילוץ, אין רופא איתנו, אין רופא שמחכה. אגב, זה אני לא מבין, כי אני חושב מישהו פצוע וחוזר, לפחות באזור המפגש שלי, אבל... אין רופא לירידה? כלום. מה פתאום? כלום. גם בנקודת איסוף, כאילו? לא, זה שאני לא חושב שם, לא היה. כלום? לא חובש? כלום. לנו לכל אחד, הציוד היה אטומי גם. לפי הפעולה, למשל המשטרה, אני לקחתי 6 רימוני יד, 9 מצריות של טומי גן, חבר'ה, וזה כבד, וזה נשק דפוק, ו9 מחסניות ועוד כדורים רזרביים, כי זה בתוך מחנה של עדיון, צריך להילחם. ואגב, אני לא ראיתי שום צילום אוויר ולא צילום לא אוויר, ואני לא יודע עד הרגע הזה אם זה גרו באוהלים או גרו במבנים, ואם אנחנו הולכים לרימוני יד עם רסיסים, האם זורקים, אם גרים בעולים, להשתמש ברימונים? הרי נתגע בעצמנו. אז אני עד הרגע הזה לא יודע איך נראה בחנה עצמי. אריק נסח בנו תחושת ביטחון עצמי שאנחנו מסוגלים לבצע כל משימה. אריק הציב סמכויות גם לדרגים הזוטרים. האימונים היו ייעודיים. זאת אומרת, הפכנו להיות יצורים ליליים, חדרנו לכפרים מיושבים למטרות מודיעין ולפעולות תגובה. עכשיו לגבי הסתערות. אריק הכניס את העניין של ההסתערות בגדוד 890.
מסתערים על מערב, אני אפתח את זה, תכף, על מערב אויב שפותח עליך באש. אל תחשוב על אפשרות אחרת. אם תחשוב על אפשרות אחרת, אתה תחשב בעיניך ואיך לפחדן. כאן עשיתי קצת יותר הרחבה, ואני רוצה... אצל אריק, ההסתערות הייתה הערך הראשון. וצריך להבין את זה. עכשיו תחשבו שיורים עליך, ואתה רץ מול האש הזו. יש שתי סקלות מתחרות, ובכל אחת יש קשיים בבתים. הראשונה, פוקדת עליך לקום ולרוץ מול האש, בכדי להמשיך למטרה, גם אם מתגלים קשיים. האנשים סביבך מצפים ממך שתעשה זאת. החברה כופה עליך סטנדרטים של זקיפות קומה. השנייה, היא סך כל הפחדים והקשיים. מי שמתנהג לפי הסקאלה הראשונה הוא בסדר, הוא גיבור. ומי שנותן לסקאלה השנייה להשתלט עליו, הוא פחדן ואין לו עתיד. זה מדינת ישראל, ואתם מכירים את זה. נזכרו כל דבר שאמרת ועשית הרבה מאוד שנים. ההסתערות, הסתערות מול אש, היא טקטיקת לחימה צבאית. דוקטור עלם, דוקטור מורלה בר-און, הרל"ש של משה דיין, כתב בספרו רוח הלחימה במערכת קדש, ספרון דק אבל חכם, את הניתוח של גנרל מרשל. גנרל מרשל האמריקאי ביקר בצה"ל אחרי מבצע קדש. כשנכנסת יחידה צבאית אל תוך שדה אש, פתוחות לפניה מספר אפשרויות. הבחירה באחת מהן תלויה באופיו של הצבא, עליו היא נמנית. יש צבא שהשתדל לסגת, לתפוס מחסה ולהיערך מחדש. בצה"ל פותחה שיטה חדשה. יוצאים מריכוז האש קדימה. הציווי תמיד קדימה אינו רק שיטה של מהירות ותוקפנות, אלא שיטה הנותנת בטיחות גבוהה ללוחמים. זוהי סיסמה נולדת מתוך רוח רמה. כלומר, יורים עליך, אולי תחטוף, אבל ברגע שעברת ותקפת את מי שתוקף אותך, זה מצב אחר מאשר אתה שוכב והוא עליך. הוא לא יתן לך לצאת עכשיו. כן, התינוק שבכה. מקרה, רשמתי. אחרי מלחמת ששת הימים, קצ'ה בא לחברון לאתר את הבית, עם צוות הסרטה של גלי צה"ל. ואנשים מתקנות. קצ'ה שואל שאלות, שם שינו איזשהו כביש, בקיצור. היה קצת, הבית נראה שונה אחרי ששת הימים מאשר קצ'ה זכר באותו לילה. ועומד שם מישהו, בחור צעיר, ושואל מי אתם, מה אתם ולמה אתם, וקצ'ה ככה מספר, ואז הצעיר הזה אומר, אתה זה שהרגת את האבא, את הסבא שלי. זה התינוק שקצ'ה הלך להרגיע. המנהיגות של המפקדים עומדת למבחן על ידי הדרגים מלמטה ועל ידי מפקדת היחידה מלמעלה. אתה נמדד בכל פעולה מחדש, וזה מה שהיה ב-101 וב-890. אין שצברת לך הילה, כל פעולה אתה נמדד מחדש. כדי להיות שייך ליחידות שתחת פיקודו של אריק, עליך היה לעמוד ברף הדרישות כמפקד או גם כלוחם. אריק יצר יחידה לוחמת, משימתית, יעילה ומנצחת. כותב משה דיין, בעיניי הייתה השאלה לא מה עלינו לעשות כדי לפגוע בערבים, אלא איך להעלות את רמת לחימתו של צה"ל. בסופו של דבר הביאה היחידה הזו לידי כך שהושגה גם המטרה ששאפתי אליה, העלאת רמת הלחימה הכללית של צה"ל. זאת אומרת, זה מה שמאה ואחת, מה שהוא ציפה, וזה מה שהוא קיבל. ראיין אותי, יש, אני לא יודע מה, עד היום, עיתון במחנה נחל. 1980, הגיע בחור נחמד, כתב של זהו, הוא רוצה לעשות כתבה על הנחלאים ב-101, והיינו, נדמה לי, 12 איש נחלאים מ-101, והוא שאל שאלות של אחד, אני לא יודע מאיזה ארץ הוא הגיע. ואז אני אומר לו, ערך מספר אחד, זה דבקות במשימה. אתה יכול להסביר לי מה זה? אמרת, אני אסביר לך, אתה גם תבין. לא חוזרים בלי לבצע. ואם נתקלת בירדנים וחזרת,
ובצד השני מחכה לך אריק שרון, עדיף פליטיקה בירדני. הוא אומר, עכשיו הבנתי. כלומר, עם אריק, אל תתעסק. מה, אני אתן לך אגע עוד, מה משה דיין כותב, לא כותב, מה הוא אמר על אריק שרון בגדוד 890? אני תכף אכנס לגדוד. במידה שפרט אחד הצליח לקדם את הצבא בשטח זה, הרי שמפקד גדוד 890 קבע עם הגדוד כולו, עבור הצבא כולו בשנה זו, מבחינת הסטנדרט, איך אפשר להילחם. כנס סגל הפיקוד הקבוע, 8 לפברואר 56. אין ספק שאריק הוא מפקד בחסד, אבל בדברים האלה הוא אינו יודע גבול ופרופורציה. יש לו סוסים אבירים, הוא אומר להם לרוץ והם רצים. מבחינה זו הוא שיקור, וזאת משום שהוא יודע שכל מה שהוא אמר ליחידות שלו יבוצע במלואו. דיין, ישיבת מטכ"ל, 56 אוקטובר. גדוד טוב מאוד, בלתי רגיל ולעיתים יותר מדי טוב. דיין, פתיחת מחזור, פום. הצנחנים היו חוד החנית ובעקבותיהם באו יחידות אחרות. עכשיו, תראו, כמה דברים על 890. כאשר ארי קיבל את הפיקוד, מרבית קציני הגדוד, שהם היו חבר'ה מלוקקים להפליא, אני אומר את זה מול היוטיוב הזה, לא טוב. אבל הייתה איזה נורמת התנהגות אירופאית בצנחנים. וקציני הגדוד, מתוך סולידריות למגד שהוא עזב, הם עזבו איתו. הפסידו את כל השירות שלהם בצנחנים. ואז מה שקרה, שבגדוד 890 יש נדמה לי רק 4 קצינים. אז אריק, זה לא עשה עליו שום רושם. אז לא סגן משנה, מפקד מחלקה, רב תורי יהיה מפקד מחלקה. מה קרה? סבל יהיה מפקד מחלקה. וכשצורי סגי ניגש לאריק, הוא היה סבל, אמר לו, אריק, אני צריך קצין, כי אני לא יודע, אמר לו, מה אתה חושב שהקצין? אני יודע מה לעשות, אז תעשה. זו הייתה התשובה. אריק קיבל את הגדוד, וחודש, בדקנו את זה במסמכים. חודש אחרי שהוא קיבל את הפיקוד על גדוד 890, הייתה הפעולה הראשונה. ואני שאלתי את עצמי שאלה כאריק, קיבלת קבוצת אנשים ב-101 שאתה לא מכיר אותם. אתה לא אומר למטכ"ל, אני צריך שבועיים כדי להכיר, הרי להתאמן בלילה? מי יתאמן בלילה? זאת אומרת, תנו לי שבועיים עד שאני אתחיל, כי אני צריך להכיר את האנשים. לא. יוצאים ומתאמנים. אני ברחתי מבסיס הנחל באישור של אריק. וכשנודע לי שאני עומד להדריך בקורס מקלים במחזור הבא, ידעתי שיש הסכם, כמו שקאצ'ה אמר לי, בין אריק לצה"ל. אתם מבינים את האמירה הזאת? וקאצ'ה בכלל לא צחק, הוא היה רציני. יש הסכם בין אריק לצה"ל, אריק לא לוקח אנשים שבאמצע הדרכה. והנה בא אליי סופה פה שנהרג בקרבזה ואומר לי, אתה הולך להדריך במחזור הבא. הבנתי שאם אני מתחיל להדריך, בזה סיימתי. איכשהו הצלחתי להגיע לירושלים, לדבר עם אריק, וזה גם כן היה מחזה, אריק בבגדים אזרחיים עם אשתו, מחזיק את הכרטיסים להיכנס לקולנוע אדיסון, ורב תוראי מהנחל שוצף קוצף, אני כמעט תפסתי אותו פה. אריק, אני חייב לדבר איתך. ואריק אמר, רגע, אבל תשמע, אבל אתה רואה, אמר, אני חייב לדבר איתך, לא מעניין אותי. ייכנס, לא ייכנס. אתה יכול להגיע מחר בבוקר לבסיס. אמרתי, כן. הגעתי, ועדת קבלה, הר ציון וקאצ'ה, אריק שואל כמה שאלות, מתי אתה יכול להגיע? אמרתי לו, הלילה. יוצא החוצה, שואל את שניהם, מה אתם אומרים? קבל אותו. אמרתי, רק תנו לי אישור שאני יכול לצאת בלי מסמכים אישיים, כי צה"ל של שנות ה-50, צבא בריטי. בכל צומת יש משטרה צבאית. זה, משטרה צבאית הייתה היחידה יותר גדולה, אני חושב, מאיזה חטיבה. ובודקים אם יש לך אישור לזוז ולנשום. אז עם הקיטבק לרוץ אני יכול, אבל איפה המסמכים יש אם שלי אם אני עובר יחידה? באתי לבית דרס, סיסה, בית ספר למקים, כולי מה זה עושר, אין לכם מושג. וחיכיתי שכל הסמלים רבתי, אם הייתי אז מה הייתי? מפתורי? כן. שיכנסו לחדר האוכל, פרצה בגדר כבר עשיתי חודש מראש,
הסמתי אותה, זרקתי את הקיפטק, אני אחרי הקיפטק, ובשדות באר טוביה הלכתי שלא התפסו אותי, נכנסתי טרמפין והגעתי לסטף. בחצות, בשש שהעירו אותי, קום יוצאים, שאלתי לאן יוצאים, אמרו פה לא שואלים שאלות. לך תחתום על חגור, הייתה בחוליה של אריק שליין. ובאותו לילה אנחנו הורים לצאת לתקוף את תחנת הדלת של קלקיליה. אני לא מכיר את האנשים. יש פה עוד אנשים בחוליה, אני לא יודע מי הם, הם לא יודעים מי אני. רצים. אחרי שבועיים, שלושה מבינים, הגיע אישור ומגיע שרב תוראי כך וכך יבוא לבית דרס לקבל את המסמכים האישיים שלו. אריק היה בסיור בדרום, הוא לקח אותי, אמר לי בקול המוכר לו, שלו, תתלבש מאוד שצריך, אז הרכו עם הניבה. ואם המפקד שלך, אם מפקד הבסיס, יגיד שהוא רוצה להכניס אותך לבצע, תגיד לו שהמפקד שלך לא מרשה. אני נכנס למפקד הבסיס, והפקידה המרושעת, אני אומר לה, כן, הזמנתם אותי. תנו את המסמכים. אז אני שומע קול מאחוריי, אתה הולך לבית סוהר. אני מסתובב, הוא רב סרן, אני רב תוראי. מיד עברתי לדון והצדעתי, ואמרתי לו, המפקד, קיבלתי פקודה מהמפקד שלי, לא להיכנס לבית סוהר. המפקד, הופ, עקפתי אותו והלכתי לג'יפ. אריק יוצא מהג'יפ. מי זה המושתן הזה? איך נותנים פה לג'יפ להסתובב שלא מכירים אותו במחנה, בלי לבדוק אותו בכל השאר? מושתן? לא חשוב. המסמכים נשלחו בדואר. במשך מה שאריק עשה ב-890, זו המהפכה הנוספת, לא רק 101. התחילו להגיע קצינים איכותיים מאוד. פתאום אתה רואה את סרן מוטה ואת סרן סופפו ואת סרן רפול ואת גוליבר, חבר'ה שלחמו במלחמת העצמאות, כרטיס ביקור יפה לכל אחד מהם, והם באים לגדוד 890 כדי לקבל פלוגה. ואריק, מוטה כותב את זה, לא הבאתי, מוטה כותב את זה בספר של הפלוגה ד', שאריק אומר לו כך, הניסיון שלך במלחמת העצמאות לא מספיק לי. אז איזה ניסיון אתה רוצה? לא מספיק לי. מוטה כותב את זה. והוא שולח את מוטה עם סגל הקצינים שלו לסיור ניווט בערבה. ומוטה לא מגיע ליעד, הוא כותב את זה. אוי לבושה, איך אני אסתכל עכשיו על החיילים שלי. ואריק שולח אותו ביום שישי של אחרי לעשות את אותו סיור ניווט עם סופפו. והוא כותב, אני יודע שאריק שולח את סופפו כחונך. אתה רוצה לקבל פלוגה? כלומר, אני אתן לך לבצע כאשר תכשיר את החיילים שלך, כמו שאני אריק רוצה לראות, החיילים למטה לוחצים על הסגל כיוון שהם רוצים להשתתף בפעולות, ואם לא נקבל, לא נשתתף בגלל שאריק לא סומך על הסגל, הלחץ הוא פה מלמעלה ומלמטה. יש לך אפשרות אחת, או שתלך הביתה, או שתהיה הכי טוב. והכי טוב ב-890 יש לך להתמודד עם חבר'ה מצוינים. יש לך להתמודד עם הר ציון. הוא כבר סגל משנה. וזה לא משנה מה הדרגה של כל אחד מהאנשים האלה. מול הר ציון אין סיכוי. והפעולה המורכבת מבחינת ניווט וביצוע, תמיד הר ציון יקבל. כפי שאמרתי, לא קשור לדרגתו. זאת אומרת, רפול, מוטה, גוליבר וכל האחרים הולכים לאריק, חבר'ה, כמו ילדים. אני רוצה את המשימה השנייה. זה פשוט לראות את זה ולהאמין. אני רוצה את המשימה של האלופים, רבי האלופים האלה, וכך היה כשהם היו מפעים אצל אריק. זו הייתה הדרושה. כפי שאמרתי, יש לך אפשרות אחת, תהיה הכי טוב, טוב מאחרים. זה השפיע על הקצינים, זה השפיע על החיילים. דבר נוסף שאריק עשה, שלא עשו, שני רבי תוראים יוצאים מעבר לגבול לסיור מודיעין. על אותם תנאים של 101. אין קשר, אין חילוץ, שום דבר. שני רבי תוראים. סיפור. נשלחתי, אני לא ראיתי צילומי אוויר, שום דבר. התדריך הוא לך כך קורנקה, אתה יוצא
נקודת גובה 912 לוסיפר, הייתה שם משטרת רוכבים ירדני, משטרת לוסיפר. קח איתך עוד מישהו, אתה ליד סמואה, קח איתך עוד מישהו ותלכו להביא מידע על השמירה ועל הגדרות. לא אלאה אתכם, בסדר, לקחנו קומנדקה ותלך עם משמר הגבול, תשאל מה הסיסמה המרחבית וצא לשטח. אין קשר, אין כלום. הגענו לגדר, אני מקצר לכם, ליל ירח מלא. אז אני זוכה כך שהירח יהיה עלינו, כדי שהכלבים גם כן, גם מכיוון הרוח. ברגע שהגענו לגדר, אבל בדיוק ברגע שהגענו לגדר, בזחילה, ירדני, אבל בדיוק ממול, מה זה בדיוק? זורק אבן מן הדף. עכשיו, אני הצגתי את המצב הזה בפני חבר'ה מהצנחנים, קורס מקים, קורס רציני. אמרתי, אוקיי, מה אתם עושים? עכשיו, לא שלחו אותי לעשות כאן לכבוש משטרה, שלחו אותי להביא מידע על שמירה ועל גדרות. וברגע שזכנו והגענו, בומס, אבן, מי שם? אני החלטתי שהוא לא ראה אותם. עכשיו תבינו עוד דבר, הירח עלינו, אור הירח מלא, מה שמפריד זה שתי גדרות טלטליות וגדר טלטלית נוספת למעלה. איזה צל זה מהווה? זה הצל שיש לנו. ואני שכבתי עם, היה לי שמייסר, תת מקלע גרמני, זה היה מחובה בסדר, אבל אני החלטתי שהוא לא ראה אותנו. ולמה הוא לא ראה אותנו? אם היה רואה, הוא היה יורד. אבל לא הבנתי איך בדיוק, כמו שאני מגיע, הוא זורק את האבן. ואני יכול תמיד לראות בו. אני לא יכול להדיק, אני לא יראה. ואז אחרי 5 דקות או 7 דקות, הוא עומד, הוא לא זז. הוא הולך כ5-6 מטרים הצידה, זורק אבן מן רדף. הבנתי את הרעיון, הבנתי את השיטה. אבל לא הבנתי למה. טוב, אחרי זמן שראינו וכל חושב, זכנו אחורנית, וכשהגענו בבוקר לתנוף, באתי לקצין מודיעין, ואמרתי, דרך אגב, היה זה וזה, ואח, שכחנו לספר לך שלפני שבוע שלחנו חוליה למשטרה ליד, והירדנים חשדו, והם דיברו בערבית, ואמרו, זה חמור הבן אדם. והם אמרו, בואו נראה, ונראה מה זה חמור חמור, בנה. ושני החבר'ה שלנו, כנראה מישהו ידע שם ערבי, התחילו לרוץ. אז הייתה כוננות רק לה. למה שהגידו? לא זה משנה. אתה לוקח רב טוראי, ואתה נותן לו להתמודד עם מצב שאתה היית מצפה שמפקד פלוגה, עם ניסיון שמפקד פלוגה יתמודד. ואם הייתי פחות בשליטה עצמית, הייתי יורד בירדני הזה. יוצר תקרית שאני יודע מה. למה? כי לא שלטתי בעצמי. אני לא אכנס לכל הפעולות, יהיו בהיקפים שונים. הסיפור, כשהגענו לקרב המיתלה, בסוף, לצניחה בסיני, זה היה גדוד מאומן באמת, בצורה יוצאת מהכלל. כל הניסיון של פעולות הגמור, להוסיף המון, המון ליכולת, בכל הדרגים, רב תוראי וסמל וכל יום שאני בא. ורק איזה אפיזודה מעניינת, התדריך של רפול היה רפולי, קצר, פשוט. אנחנו צריכים, אנחנו נראה את השמש שוקעת, דיבר למפגרים, ויש לנו 20 דקות זמן עד שהשמש תשקע. כל חייל שמגיע לקרקע, קודם כל, פורק את המצנח, לוקח את הנשק ביד, קודם כל הנשק ביד, בורחים, הולכים לכיוון השמש השוקעת. כל חייל מצטוות לכל קצין, גם אם זה לא הפקד שלו.
החטיבה, גדודי החטיבה, חברו אחרי 72 שעות. כך שצלחנו עם מוקשים ועם מים ועם תחמושת וכל השאר. כל אחד היה מחסן בפני עצמו. כשנגענו בקרקע, אני חטפתי מכה כזו שדם זרם. נו, מתעשתי מהר, מסתכל ימינה ושמאלה, אני רואה צנחן שוכב, מחובר למצנח, הוא לא זז, ניגשתי אליו ולא הכרתי אותו. ואמרתי לו, אנחנו צריכים לזוז. הוא אומר, אני לא יכול. ניתרתי את המצנח, ומה אתה לא יכול? צריך לזוז. והוא לא יודע להגיד שנשברה לו הרגל. אני לא יכול. עכשיו, הוא היה בזוקאי מספר 2 לכל הצרות. זאת אומרת, 9 פצצות בזוקה היו עליו. ואני מסתכל, השמש הולך לשקוע. שנינו באמצע המדבר, ואני אומר לו, שים יד על הכתף, בוא תנסה. אני לא יכול. אמרתי, איזה רגל כואבת לך? כואבת. רגל ימין. תנסה לעמוד על רגל שמאל. שים יד על הרגל. הוא קם ונפל. הוא הקפיד להזכיר לי, לא בכיתי. והענקתי מכאבים. נכון. ואמרתי, נסה שוב. הוא מנסה שוב, והוא שוב נופל. ואז הוא אומר משפט כזה, תשאיר אותי כאן לבד, אני אזחל ואני אגיע. ואז עלה לי רעיון, נבזי בראש, אמרתי לו במצב נפשי כזה, מה שאני אגיד עכשיו יעבוד. אמרתי לו כאילו בדרך גב, תקשיב, אני לא משאיר אותך, אני לא, חיין אני לא משאיר אותך. אוקיי, אני אנסה, זה מה שרציתי בעצם. ואז הוא, הפעם הוא שם יד וקם, נעמד על הרגל, נעקות כאבים שם. ואני, יש לי תרמיל שלי, עם 500 כדורי פוזי, עם כל מה שיש, ועוד 9 פצצות בזוקה, הוא עליי מצד אחד, כל זה, אחרי 10 מטרים, שנינו נפלנו. וראיתי שני צנחנים במרחק של 200 מטרים, הולכים ואוספים כל מיני פצצות רובי רימון כאלה שנפלו לאנשים. קראתי להם, אמרתי פה, תישען על השניים האלה, תדרוך רק על הרגל הבריאה, אני אסחרר את הפצצות. ארבעתנו הלכנו בחושך הזה איזה שעה וחצי לכיוון השמש שכבר שקע מזמן, ואחרי שעה וחצי רפול עצר את הגדוד, פנסים לצלצו אחורנית, באיזה פלוגה אתה? אני פלוגה א'. איפה פלוגה א', חבר'ה, איזה בחור שלכם, לקחו אותו, חפרנו בלילה שוחות, בבוקר בי הבא הרופא, דוקטור אגמון, שניתח את מייל, ושאלתי, יש לך שוחה? כן? אתה מוכן לתת לפצוע? מי זה הפצוע? אותו בחור. עכשיו, אני לא מאשן, מעולם לא ישנתי, אבל ידעתי שכל הפסיכים, ברגעים של לחץ, יצטרכו סיגריות. אז הבאתי קופסת סיגריות. ואז אני שואל אותו, תגיד, אתה מאשן? הוא אומר, כן. יש לך עוד סיגריות? הוא אומר, לא, רציתי חפיסת סיגריות. אף אחד לא האמין שאצלי ימצאו סיגריות בכיס, אבל צפיתי מראש מה... והגיעו אותו חזרה, כמובן, לבסיס, לארץ. חזרנו חזרה, הוא בא אליי עם קביים, שני שברים ברגל. גבס מדדה ואומר, אני רוצה את הפלוגה שלך. למה? הוא אומר, אני לא שכחתי את ה... את הסמנת. אחרי 25 שנים שנפגשנו, כבר נשוי, אז הוא צעק לשתו, את רואה את זה? הוא רצה להרוג אותי. חבר'ה, זה בתמצית. טוב, אז תשמעו. קודם כל צריכים להקל את מה ששמעתם. עכשיו השיטה היא כזאת. יש פה קיבוץ, יש ספרים ב-25 שקלים, ואנחנו עושים 10 דקות הפסקה למטה השירותים. אחרי זה כל מי שרוצה להגיד משהו, 5 דקות כל אחד, לא יותר, לשאול, להגיד, להביע דעה, להגיד זיכרונות, ואחרי זה, טרזן יסכם את הכל. אז כאמור, 10 דקות הפסקה.